אנחנו בסופו של דבר, אחרי תקופה ארוכה של הכנה של הרבה מאוד יכולות ללבנון, התחלנו לממש, גם התקיפה הזו הוכנה במשך זמן רב, היא יצאה בזמן הנכון, בצורה מאוד חדה, ואנחנו עכשיו עוברים להכין בצורה מאוד חדה גם את הדברים הבאים. בסופו של דבר, אני מדגיש עוד פעם מוכנות C בכל הגזרות שלנו, כל הכוחות, כולל חבירה לארגונים האחרים, צריך להיות תאום מאוד טוב, מוכנות מאוד. Práve na mesto Kiam znáša sa tam. Takže toto